במיינקראפט. נכון. לא, אתה יותר טוב ממנו בקצת. לא, בקצת מאוד. כן. ואני... בום. יאללה, דבר. תנוב. טוב, עכשיו, תממה. איזה פרצוף מוזר. ממה. אורי, שחק. לוי, תעשי את הזיקית. לא רואים אותך. מה אני אעשה? אתה גם שחק. הנה, לא. תלם אותי. רמה, תגיד, אומי. תלם אותי רגע. סליחה שאנחנו מצלמים את יוני המכוער, אבל הנה. הופה, גם תופתעי. תראו איזה מכוער הוא, כפופר, נג'וס. בוא נעבור למיינקראפט. לוי, איך נקרא לסרטון? חברים חדשים, למה יש לך באגים? מצטרפים. לערוץ. כמובן. אנחנו גם מצלמים מיגמג ואגריו. אם אתם לא יודעים, אנחנו גם חולים, מיקמק ואגריו, חולים. יש לנו גם מנוי במיגמג, יש לי 5 בובות. נכון.